ברכש ציבורי, הצלחה לא תמיד נראית אותו דבר. לפעמים רוכשים משהו בולט ויש שיח. לפעמים הרכש כמעט לא נראה, ואז יש שקט. אבל יש דבר אחד שתמיד קורה. כשיש טעות, יש רעש, וכולם שמים לב. זה הסיפור של גדי. מנהל רכש ותיק ברשות מקומית, מקצוען, מנוסה, שעובד בתוך מערכת מורכבת במיוחד. בוקר אחד הוא מקבל משימה מהמנכ"לית, להחליף את מתקני המים בכל הרשות, בתי ספר, גני ילדים, משרדים, כמעט חצי מהמתקנים בעיר. מכרז גדול, הרבה כסף, ורגישות גבוהה לאיכות השירות, כי לא מספיק שהמתקנים יגיעו, הם צריכים לעבוד לאורך זמן, בלי תקלות, ובלי לייצר רעש במערכת. האתגר האמיתי, לא רק לכתוב מכרז, אלא לארגן את כל המידע שצריך כדי לכתוב אותו נכון. ואז הוא מחליט לעשות משהו אחרת. במקום לעבוד לבד, הוא מפעיל צוות דיגיטלי. תמר המארגנת עושה סדר בנתונים. נועה המשפטנית בונה שלד חוקי למכרז. אורי המשקלל מציע מודל חלוקת משקולות. ומקס בודק השורות מחשב ציונים ומוודא דיוק. ואולי זה המדד האמיתי להצלחה ברכש ציבורי. לא כמה הכלי חכם, אלא כמה הוא מאפשר לאנשים כמו גדי לעשות עבודה מצוינת.